שאדם אומר, אני רואה את הכאב שלך. אני רואה אתה, באמת אתה בסך הכל באת לעבוד. אני הקטן שבקטנים. הנה, אני אומר לכם את השם שלו, שמואל שמבי. אינסטלטור בגבעת אולגה. קניתי בית ישן, באתי לשפץ אותו, אמרתי לו, שמע, תגלף לי קצת מהפינה של התקרה. הוא בא עם הטרקטור שלו, עם הקף, עם הבובקט. שמבי, שמואל שמבי, אינסטלטור. לקח, שבר, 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 פיקס, אמרתי לו, רק את הפינה הזאת, כי פה אני עושה תוספת, אז... עשה צ'לק, עם כל הגג נפל. זה היה לפני 17 שנה. 10/6/2006 למניין הגויים. הוא הסתכל עליי, היה בהלם. אני גדלתי איתו, הוא גדל איתי באזורי. הסתכל עליי, אמרתי לו, שמבי, מה קרה? וואלה, הכל לטוב, אני אעשה גג חדש. לא, רונן, כפרה עליך, מה עושים? אני תקשיב, אני לא ראי. שמבי. כמה רציתי להגדיל את הבית? הבית היה 90 ו-89 מטר. רציתי להגדיל לכמה? ל-130, 140? ועכשיו נחשוב על תוכנית חדשה, הגדלתי ל-210 מטר. כמה עלה לי הגג? אותו מחיר שעשה תוספת לגג הקיים. מה אתה חושב? לפי הדין, שמבי, אתה תשלם על כל הנזק. שמבי, אני הייתי חילוני. בוא נלך גם לרב שם אם אתה רוצה, או בוא נלך לבית משפט אם אתה רוצה. מה אני ביקשתי? קיימת, אבל אתה גם הוצאת אותי פה בנזקים של כמעט 100-200 אלף שקל. מה אמרתי לו? שמבי, הכל בסדר חיים שלי. הכל לטובה, חילוני. מה השם זיכה אותי? בית פי שתיים מה שחלמתי. למה אומר השם? מי שהולך איתי לפני משורת הדין אינו רואה בהפסד. למה? כי יש עניין בישראל ללכת לפני משורת הדין.